סלט ברוקולי רענן וקליל עם רוטב מאוד טעים, בצל סגול, סומסום וחמוציות. יש לכם סלט מהיר, טעים וקל הכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. אז נסו ותהנו. לסלט אני חלטתי ברוקולי ככה במים עם מלח, מים חמים, משהו כ-5 דקות, הוא עדיין ככה נגיס. אפשר לקצוץ אותו יותר דק, גם את החלקים האלה של השורשים קילפתי וזה מאוד מאוד טעים, אז לא לזרוק אותם, זה החלק הטעים של הברוקולי. אז אפשר ככה או לפרק אותם לפרחים או לקצוץ, אתם מחליטים מה שאתם רוצים. את הגבעולים ניתן קצת לקצץ. אז בערך ראש 2 של ברוקולי אתם מחליטים, אני עוד מעט אסיים לקצץ את זה. שמתי ככה לקצץ. עכשיו חשוב אחרי הבישול של הברוקולי כ-5 דקות שהוא נגיס, לשפוך למסננת ולשטוף היטב במים קרים, ככה ברוקולי שומר על הצבע הירוק רענן. אם לא תעשו כך אז הוא פשוט יהיה לכם בצבע עכור. בינתיים לקחתי בצל אחד סגול, חצי, אני קוצצת אותו דק. אם אין לכם סגול אז תשימו בצל לבן רגיל. קצוץ דק. אני מערבבת כך. עכשיו אני רוצה להכין מין רוטב לזה. לוקחת קערה, לוקחת מיונז, כשתי כפות של מיונז. לזה אני מוסיפה חומץ. ככף של חומץ או לפי הטעם. עוד אני מוסיפה דבש, גם משהו כף, אני מוסיפה מלח, משהו כמו חצי כפית או לפי הטעם. תטעמו שהרוטב טוב וטעים לכם. פלפל שחור גרוס או רגיל, מי שרוצה יכול להוסיף שנשום. לערבב היטב. לטעום שהכל מאוזן טעים. טעים מאוד. עכשיו את הרוטב אני בעצם יוצקת על הברוקולי. אתם יכולים להכין מ... מיונז לייט, ככה שזה יהיה פחות באחוזי שומן מופחתים. מערבבים את הכל עם כף גדולה ככה שזה לא ירסק את הכל, שהברוקולי יצופה עם הרוטב הטעים שלנו. עכשיו מה שאני עוד רוצה להוסיף, כך, יש לי חמוציות, משהו כמו שתי חופנים של חמוציות,
עוד אני מוסיפה סומסום שקליתי אותו במחבת. איך קולים את הסומסום? לשים במחבת יבשה ועל האש כמה דקות, כל פעם להרבב, גם כאשר אתם מורידים האש להרבב כי המחבת חמה והיא ממשיכה בתהליך הבישול, אז שהוא לא יישרף לכם, ככה להכין אותו זהוב. ניתן גם להוסיף אגוזים, שקדים, גרעיני חמניות כלויות, מה שאתם אוהבים, ככה להשאיר את זה, בערך איזה 3 כפות. זה תמיד טוב לסלטים להכין את הסומסום בצורה הזאת, אתם יכולים תמיד לבזוק על סלטים וזה מאוד מאוד טעים, בריא וטעים. זהו, תראו אם חסר לכם מלח, פלפל, שום, מה שאתם אוהבים. וזהו, יש לכם סלט מרענן, רענן, קל להכנה, בריא וקל להכנה. אפשר להגיש את זה על מגש או על צלחת הגשה, להוסיף קרקרים, מה שאתם רוצים, ולאכול בתיאבון. סלט ברוקולי רענן וקליל עם רוטב מאוד טעים, בצל סגול, סומסום וחמוציות. יש לכם סלט מהיר, טעים וקל הכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. אז נסו ותיהנו.